קליניקה, הנה אנחנו עוד פעם, סגר מספר 2, מה? זה לא מעניין אותנו. אנחנו ממשיכים לגלוש, נכון? והפעם אנחנו מדברים על סקייטבורדים. לא הסקייטבורד הזה. התכוונתי לסקייטבורד הזה. אלבום טווינזמן. ולמה אני אומר סקייטבורד? לראשונה הגענו לגלשן. שלוקח את כל הידע הישן והנוחות הזו שטווינים ופישים מביאים לנו ומשלב את זה בצורה מודרנית שמביא אותנו לגלישה רדיקלית שמשלבת את כל הביצועים שאנחנו מדמיינים בין אם זה כל האירים, הרוורסים והסיבובים על הגל הגלשן הזה משלב את כל הידע הישן ואת כל הגלישה החדשנית בחבילה אחת שזה אלבום טווינזמן ולמה? בואו ננסה להבין אנחנו רוצים להסתכל על התחתיות שלנו, להבין למה הגלשן הזה מודרני מבחינת התחתית שלו בניגוד לגלשנים ישנים. יש לנו פה סינגל אחד מאוד מאוד עמוק שבכלל מדמה שורטבורדים לגלים מאוד חזקים. ויש לנו גם שילוב של דאבל שמעמיק פה לתוך אזור החרבות. וכאן זה נהיה עדין ועדין ועדין ויותר עד שזה הופך לוי לוי המסורתי שמשחרר את כל הטיילים שאנחנו מכירים, גם אם זה שורטבורדים. תחתית מודרנית לחלוטין שלא קשורה לתחתית וי הישנה של הטווינים. דבר אחר, למה הגלשן הזה מאפשר לי לעלות מול הקיר ולהוציא את החרבות מעל הקיר ביתר קלות ולהתחיל להחליק לטייל סליידים, רוורסים וכל הסיפור הזה? קודם כל, יש פה אנטרי רוקר יותר גבוה מגלשנים אחרים, מה שמאפשר גם דרופים קצת יותר תלולים וכניסה לגלים קצת יותר רציניים. וגם לעלות אל מול הקיר, אל מול השפה של הקיר בצורה כזאת ורטיקלית בקלות. ובצד השני יש לנו גם קצת קיקטייל שמאפשר את השחרור הקל יותר. כך שהגלשן הזה ברמה של ההתנהגות שלו על פני המים הוא מאוד מאוד מודרני ולא רק נוסע קדימה כמו גלשן שטוח שרק מאפשר פליינינג ספיד כזה ופלואו בסיסי מאוד טוב. זה גם גלשן שהולך בצורה אגרסיבית נגד הגל, ולא רק עם הגל, אוקיי? עכשיו, בואו נדבר על מבנה הריילים והדק של הגלשן. אז כן, יש לנו פה סוג של פלט דק עם קונקייב. האזור של המרכז מלא בקצף וקצת משוקע, שמקרב את הבלנס שלנו, את מרכז הכבידה קצת יותר קרוב למים, כך זה מייצב אותנו, וגם מגמיש את מרכז הגלשן. וברגע שמגיעים לאזור הזה, יש גילוח של הרייל, מה שנקרא סטפ רייל, וכשמגיעים לאזור הזה, שמה שבעצם נכנס לתוך המים, יש לנו רייל מודרני לחלוטין, שמדמה כל שורטבורד שאני מכיר, ככה שאפשר להיכנס בשיא הכוח, ולא לפחד מזה שתהיה התנגדות מאוד מאוד גבוהה במהלך הסיבוב, בין אם זה בבטם טרן, קרב, סיבוב קריטי בתוך הפוקט, וגם דבר מאוד מיוחד לגלשן הזה, הפיבוט, מתאפשר פה, ביתר מידתיות בגלל הסיבה העיקרית שאזור הטייל הופך למאוד מאוד קטן וברגע שהחרבות זזו טיפה לאחורה אפשר לבוא בבקסייד ממש אל מול הקיר וללחוץ את הרייל ואת הטייל הקטן הזה ולהרגיש כאילו יש לנו את החרב השלישית ולהגיע לסיבובים ורטיקליים על פני הליפ ולא רק סיבובים לטרליים שטוחים כאלה שרואים בדרך כלל על בן אדם שגולש בטווין פין בקסייד הגלשן הזה מאפשר גלישת בקסייד הרבה יותר רדיקלית מאחרים. זה אלמנט מאוד מאוד מעניין וייחודי לגלשן הזה בגלל כל הסידור של הקטנה של אזור הטייל והתחתית המודרנית והקיקטייל וגם מאוד מאוד חשוב נושא החרבות. איזה חרבות אנחנו משתמשים בכזה סוג של טווין? גם אלו חרבות יותר מודרניות. בעבר היו את חרבות הקיל המסורתיות שבעיקר דוחפות קדימה ומאפשרות סיבוב די כהה. ולא קריטי וזריז. ואז הגיע מרק ריצ'רדס עם החרב שהיא בעצם חרב היי פרפורמנס גדולה יותר. והיום יש חרבות קצת יותר מודרניות שמשלבות את הידע הזה של חרב רחבה וארוכה, וקוראים לזה אפרייט. פה יש לנו הזדמנות לפרגן לחבר יקר שמקים מותג בינלאומי מרגש עם קונספט חדשני. חרבות עץ וקרבון ביחד. זה מייצר קשיחות, יחסי קשיחות וגמישות ייחודיים שאין בחרבות אחרות. אני אישית מאוד אוהב את זה.
וממליץ לאחרים, ובמקרה הזה יש לנו פה בסיס מאוד רחב, מורחב, בניגוד לחרבות אחרות, וגם האזור הזה גם נשאר מאוד מאוד שמן, אבל עדיין יש לנו את הזווית המדהימה הזאת שמאפשרת סיבוב מאוד מאוד קריטי. ניסיתי המון חרבות על הגלשן הזה, וזה מבנה החרב הנכון שמאפשר דרייב אדיר וסיבוב ממש ממש קריטי שמשאיר את הגלשן טוב באזור הפוקט ומאפשר לו לעלות מעל הליפ ולהשתחרר בקלות. אז מה אפשר להגיד על האלבום טווינסמן? עוד דבר, אלמנט מאוד מאוד חשוב, המידות. בגלל שזה עדיין פיש, היי פרפורמנס אמנם, אפשר להכניס בו ולהוציא ממנו המון המון ווליום וככה קצת להוות את המידות, אבל עדיין לשמור על ההתנהגות המאוד מאוד קריטית של הגלשן. פה יש לנו גלשן שהוא 5-11, 19-3 מיניות, 2-3 מיניות, והוא באזור ה-32 ליטר, אם אני לא טועה, הוא נועד לבן אדם מאוד מאוד גבוה לצורך העניין, במשקל מסוים, ואני משתמש בגלשן שלי במידות קצת אחרות. הגלשן שלי הוא 5-5-19, 2-5-10, אם אני לא טועה, באזור ה-28.8 ליטר. הוא קצת יותר צר, יותר כזה מתוח, יותר מבנה של בולט. וזה הבייבי המתוק שלי, אני מאוהב בו. והוא קצת, הייתי אומר, על הצד הצר יותר, ובגלל זה זה יכריח אותי גם להזמין אחד רחב יותר, במידות שונות. אבל זה היופי, הגלשן הזה מכיל המון המון קצף, ככה שאפשר קצת לשנות אותו בהתאם לצרכים של הגולש. גם גולשים יותר מסיביים יכולים להזמין לעצמם כזה גלשן ולהרגיש את היכולת הקריטית. אז אני בהחלט ממליץ על כזה גלשן למישהו שמחפש גלשן ורסטילי, ואני לחלוטין רואה את זה כהגלשן הראשון בקוויבר בתנאים שלנו. אולי לחורף זה יכול להיות גלשן טיפה ליותר מתוח, אבל אנחנו לא מאבדים שום דבר כשאנחנו על הטווינסמן. לפעמים יש תחושה שאנחנו על פיש, שאנחנו רוצים להיות על השורטבורד, ולמה לא היה לי את הגלשן הזה. הסשן הראשון שלי היה מרגש עליו, והסשן השני שלי אמר לי, וואלה, אם הייתי תלוי בגלשן אחד בחיים, לכל התנאים, לפחות בארץ ובגלים עד מטר פלוס בחול צינורות, הייתי משאיר לעצמי את הטווינסמן. יש לי פה איזשהו בלנס מושלם בין החופש הקל הזה שהטווין מספק לנו, ובין הקריטיות שבאה מהעולם המודרני של הגלשנים והשורבורדים. ומט פארקר מצליח להרוז פה את החבילה הכי מרגשת שאני הרגשתי מתחת רגליי, לפחות בקיץ האחרון. אז כן, אלבום טווינסמן, באמת גלשן מאוד מאוד מבטיח, ובקרוב יהיה קוויבר שלם ממנו בקליניקה. בינתיים אפשר להזמין אותו אך ורק בקסטום. ממליץ בחום. יופ!